عزرتي تبانم تبانم من شمايا شلحنا جوالي يا מן שמיה שלחנה גואני דמעתי זל מן עינייה על כל מעלי אשיר לך תמיד אל חי בקיים חיים ומזון תן לעם חוליים אשיר לך תמיד אל חי בקיים חיים ומזון תן לעם חוליים כמה זמן הסגרתני ביד אויב לוחם שוב אל חביבי רעני וגם תנעלי חן שוב אל חביבי רעני וגם תנעלי אשיר לך תמיד אל חי וקיים חיים ומזון תן לעם עובדים כמה זמן הסגרתני ביד אויב לוחם שוב אל חביבי רעני וגם תנעלי חן שוב אל חביבי רעני וגם תנעלי חן בית קודשי למה עזבתו השרי שכים תח עלי אחזיר יא אבי תפארתור צרותי סמכית טרם טרדדדדם טרדדדם שאויל רחמן שיחתי שאויל רחמן שיחתי ושפע עלי מהודך ושפע עלי מהודך ושפע הודך ושפע עלי מהודך יא עזרתי יא חמדתי יא תקוותי מן שמיה חמול, חמול עלייה מן שמיה
בלכות של יום עזב אותו. וגם זה נעמד על נעמד. זאת אומרת, בהגדרה המדויקת זה נעמד, נעמד גדול. אבל יש לו תחתית, הוא יורד מתחת לנעמד, יש לו התנהלות, ויש לו התנהלות של נעמד. מה זאת אומרת נעמד על נעמד? הסברתי את זה, שנעמד זה שם של טון. נעמד זה הביצוע. לא, הסברתי שהספרדים קוראים את הטונים לשמות אחרים, לא דורים מכסות הסידור. נעמד זה סול. בית קודשי זה נעמד. זה רסט. זה רסט. שיר מסתיים במוזיקה שלו בקור. עד כאן למעשה החומר שאנחנו רוצים להתלבש עליו בשביל להגיע למקם נאווה בתפילה. עכשיו ניגש גם לתפילה. עדותיך נמנו מאוד לביתך נעם הקודש אדוני גנדל בית גנדש שבי הרבה בעל מדי ורק ראותי וימליך מלכותי כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמין יש אמיה רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה ויתלן שמדיכו שבריכו לעילה מן כל ברכתה שירתה שבעתה מן חמתה למירות ועלמה במרוחבים בריכו את השם המבורך ברוך אתה השם,
אלוקינו מלך העולם בגלל פתבר ומעלה ברבים בחוכמה פותל עכשיו בתבונה משנעיתים ועלים את הסימנים ומסדל את הכוכבים במשמרותם ורחיה גנצונו בונו יומם ולילה כולל אור מפני חושך וחושר מפני אור המעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה השם צבקות שמו ברוך אתה השם המעריב הערבים אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת על כן השם אלוקינו בשוכבנו וקומנו נשיח בחוקיך ונשמח ונעלוז בדברי תלמוד תורתך ומצוותיך וחוקותיך לעולם בעיד כי הם חיינו ואורך ימינו והם נגי יומם ולילה ואהבתך לא תסור ממנו לעולמי ברוך אתה השם אוהב את עמו ישראל אני מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אמת אמוני אלוקיכם אמת באמונה כל זאת בחיים עלינו כי השם אלוקינו בן זולתו ואנחנו ישראל עמו עבודנו מיד מלאכים הגועדן ומנגן וגם כל העריצים אל הנפרע על המצברנו המשלם גמול יכולו יבין נפשנו אסם נפשנו לחיים ונותן למות רגלנו המדריכנו על במות אויבינו ואל מגרדנו על כל צונאנו אל העושה לנו נחמה בפרעו באותות ומופתים באדמת בנחם המכה בהם לתו כל דוחלים ישראל ויוצאת אבו ישראל דוחם לחירות עולם המעביר בנם בין גזרי המסוף בתמודתי מצוני
אנחנו נשב ונשתמע בעזרת השם בחודש א' אלול. אלול. א' אלול. איזה תורה הסיגה? יום שני. הסיגה, אני עמדתי אותה על הנאווה. זה נקרא, זה נקרא סיגה בלדיה. סיגה בלדיה זה סיגה שאני מושך אותה בטון של הנאוואן שאני נמצא בו, כן? טון עכשיו פעמי, ושם אני מושך אותה, בונה סיגה על הטון של הנאוואן, לא עובר מעבר רגיל, שאז אני אגיע לסיגה על סולו עלה, אלא מושך אותה, את הטון של הסיגה על הנאוואן, ואני גם מחזיר את זה באותה הצורה. בסדר? זה גם תיאוריה.